עכשיו ב-103 FM ובוואלה. בחירות אישיות, משדר הבחירות היומי של וואלה ו-103 FM עם בן כספית. שלום, בוקר טוב, שמחים שאתם שוב איתנו. עוד 13 יום, איזה יום היום, עודד פורר? רביעי, עוד 13 יום הבחירות? כן. Uh, אנחנו איתכם שוב עם בחירות אישיות, משדר הבחירות היומי שמועבר אליכם שודור ישיר באתר וואלה בדיקטל של ושלוש, וכל שעה גאולה שוב באתר וואלה ישודר המשדר הזה וכפי שכבר הבנתם חבר הכנסת עודד פורר, ישראל ביתנו, בוקר טוב, אתה, אתה יושב ראש הסיעה גם, נכון? בוקר טוב, כן, יושב ראש הסיעה יושב ראש, ראש רבונה, הוועדה היה. לקידום uh, מעמד האישה אתה יהודי אול ימים, אתה בן 43, בדקתי בוויקיפדיה שלך וכבר יושב ראש פה, יושב ראש שם תגיד, אתה אופטימי? אני תמיד אופטימי, אבל אני הפעם הכי אופטימי ממה שהייתי בכל מערכות הבחירות האחרונות. כי אני פסימי. שכנע אותי להיות אופטימי, בהנחה, עכשיו כמובן, בגילוי נאות, אתם פועלים להחלפת נתניהו, וזו גם uh, הדעה שלי, אבל אתה תשאל כאן שאלות קשות. מה התסריט שאתה רואה בשלושה עשרה הימים וביום הבחירות, שיכול להוביל להחלפתו, כשאתה מסתכל על הסקרים, ואתה רואה שהוא מאוד מאוד קרוב ל-61 מנדטים עם נפתלי בנט? אז אני מסתכל עוד פעם אחורה, אנחנו נמצאים בשנתיים האחרונות, זאת מערכת הבחירות הרביעית. בשלוש מערכות הבחירות הקודמות נתניהו, יחד עם נפתלי בנט, לא הצליח באף שלב להגיע ל-61 האצבעות. ואני לא חושב שמצבו היום יותר טוב ממה שהוא היה לפני שנה, אני חושב שהוא פחות טוב. הציבור נחשף אה, לדברים המקולקלים בכל ממשלות נתניהו האחרונות ובפעילות שלו. ויותר מזה, גם לדבר המקולקל בממשלה שנשלטת על ידי ש"ס ויהדות התורה. ואני חושב שזה ייתן את אותותיו. יכול להיות שהרבה מהבוחרים שלו אולי לא יצביעו למישהו אחר, אבל להערכתי הרבה מהם גם לא יצאו להצביע. אתה אומר שזה יוכרע על אחוז הצבעה? זה, קודם כל זה יוכרע על הצבעה, לכל הכיוונים אגב, בן. יש 12 מנדטים בערים הגדולות שלא יצאו להצביע. בתל אביב... תל אביב, 170 אלף איש לא יצאו להצביע, זה כמעט חמישה מטחים. אבל אחר כך הם יקטרו בבתי קפה. חופשי. תשמע, אתה, אני חושב שאתה קצת אונס את המפה, אם אתה מכיר את הביטוי, אתה היית בחובלים, נכון? כן. אז אתם מנווטים שם, או שהכל... וה... אה... הדבר... ניווט ימי... אתה טוען שאתה על הפיסטין הזה, ואני טוען שהמצב של נתניהו דווקא יותר טוב, כי קודם כל הוא יכריז, הוא כבר הכריז שהוא ניצח את הקורונה, הכין והביא לנו חיסונים. אנשים באופוריה, ישבתי במסעדה לפני יומיים, פעם ראשונה מזה כמעט שנה, ואתה יודע, ו, ו, וזה, זה אחד. שתיים, הוא הצליח לפצל את המשותפת במהלך פוליטי גאוני. שלוש, הוא הצליח לאחד אצלו בימין... בשלושת הקמפיינים האחרונים הוא הפסיד מאות אלפי קולות. בפעם הראשונה בחיי היה אסון, בנט לא עבר, אבל בן גביר לא עבר. הפעם כולם, בהנחה שלא יקרה, לא צפוי ועוצמה, הציונות העתיד כן תעבור, אז הוא בא במצב, סוג של מצב אופטימלי. הוא uh, בא מבחינתו במצב אופטימלי בטכני, אבל uh, כדי לנצח הוא צריך גם קולות. תראה, עוד פעם, גם במערכת הבחירות השנייה... שבה הוא הגיע יחד עם בנט ל-57 מנדטים, נפתלי בנט רץ באותה רשימה יחד עם uh, עוצמה יהודית ורפי uh, פרץ, כולם היו מאוחדים תחת uh, אותו מנגנון. החשש שלי, ופה, ולדעתי על זה נתניהו בונה, החשש שלי הוא מכאלה שיערקו מגוש לגוש. זו התוכנית שלו, זו תמיד הייתה התוכנית שלו, זה מה שהוא עשה בסבב האחרון, זה מה שהוא ינסה לעשות בסבב הזה, הרי אין ספק... שנפתלי בנט אם אי האצבע ה-61 של נתניהו, הוא ייתן לו אותה. וגם לגבי מפלגות אחרות, אתה יודע, כבר ראינו דברים מעולם. טוב, תגיד, אני, פתאום בא לי לשאול את השאלה, אם יש גם תסריט שבסיומו יהיה ראש ממשלה אחד בשם אביגדור ליברמן, או לפחות יחלוק ברוטציה את הקדנציה. תראה, אם אתה שואל אותי... יש עכשיו מודה כזו, תודה שאתה רץ לראשות הממשלה, כי לפיד בורח מזה כמו מאש. אז אם אתה שואל אותי... אני uh, הייתי מאוד שמח שזה יקרה. אם אתה שואל אם על זה אנחנו נלחמים, אנחנו לא נלחמים על uh, זה. זאת לא, זאת לא האובססיה של ישראל ביתנו. ישראל ביתנו אמרה, ואביגדור ליברמן, ב, אני חושב כמבוגר האחראי, אמר כבר לפני חודש, חברים, אני לא בקטטות האלה של מי יהיה ראש הממשלה. הרבה יותר חשוב לדאוג שתקום כאן ממשלה ציונית, ליברלית, בלי ש"ס, בלי יהדות התורה. והמאבק, אגב, בזה נתניהו הצליח. <coughs> נתניהו גורם לכולם לחשוב... שהבחירות הן בחירות אישיות לראשות הממשלה, כמו הנשיאות בארצות הברית. במדינת ישראל, לפי החוק עד בחירתו של נתניהו, ראש ממשלה הוא ראשון בין שווים. אתה בוחר ממשלה. זה, ככה צריך להסתכל על זה. ולכן, הרבה יותר קריטי מה יהיה הרכיב הממשלה, אז מאשר אם זה, יהיה לכם, אחד, אם זה יהיה uh, לפיד, גדעון סער, בין, ממש לא משנה. לאובססיה שלכם קוראים החרדים. מה הייתם עושים? מוס... אני מעריך, אגב, שהכוח של ליברמן בסקרים הוא מוערך בהערכת חסר. ומנוף המנדטים הגדול שלכם הוא החרדים. אביגדור ליברמן הוא טומי לפיד החדש, שהביא טומי, אני מזכיר לך, 15 מנדטים, וזה לדעתי, להערכתי, זו העוצמה של המנדטים שיש להם אבססיה לחרדים בישראל. ואני שואל אותך, חבר הכנסת פורר, אולי אתם קצת מגזימים. היה איזה תשדיר שהראיתם ידיים של חרדים סופרות כסף. קצת אוברקיל uh, uh, על אנשים שאתה יודע, ליברמן בקריירה שלו עשה הרבה, הרבה עסקים עם חרדים וביקר הרבה, uh, אצל הרבה אדמו"רים. אין לנו אובססיה על חרדים, יש לי אובססיה להנהגה הפוליטית של הציבור החרדי, שהיא קודם כל פוגעת בציבור החרדי עצמו. כי מנהיג פוליטי של ציבור <coughs> שנלחם על זה שהילדים ש, של אלה שמצביעים לו לא ילמדו מתמטיקה, אנגלית, מדעים ומחשב, הוא נלחם כדי לפגוע בהם. ודווקא מי שפועל כדי שכל ילד במדינת ישראל, יהיה לו את אותו שוויון הזדמנויות, זה אנחנו. האובססיה שלנו היא מדינת ישראל. אנחנו אובססיביים לעתיד של איך תראה מדינת ישראל, לא בעוד שנה או שנתיים, אלא בעוד עשר או עשרים שנה. תבין, בן, אנחנו, ב-1 2019 התחילו את כיתה א', 44% מהתלמידים, או במגזר הערבי או במגזר החרדי. זה אומר שבעוד 11 שנה, מבחינת פוטנציאל הגיוס לצה"ל, זה רק חצי מאזרחי ישראל. כבר, רק על פוטנציאל, אני עוד לא מדבר על מי יכול להתגייס ואת מי יגייסו או מי לא יגייסו. אבל ופה זה נוגע אבל פורי בלב אני... הקיום שלנו. קודם כל, בס... בכל נושא החרדים אני מסכים לגמרי עם התזה. אני לא בטוח שאני זורם עם הדרך. אני עברתי כברת דרך בכל מה שקשור לחרדים, ובכוח זה לא ילך. אין פה מספיק בתי סוהר כדי לשים עכשיו 300,000 חרדים שלא מתגייסים בקר. זה לא ילך בכוח, זה ילך בכסף. נורא מה, פשוט. אתה תקנה את השירות שלהם? אני לא צריך לקנות. היום מדינת ישראל מסבסדת 140 אלף תלמידי כוללים, ואני מדבר על, אה, לא אה, נערים, אני מדבר על אנשים בגילאי העבודה, 20, 35, מסבסדת אותם כדי שלא יצאו לעבודה. נורא פשוט. ברגע שנפסיק לסבסד את זה, תראה פתאום איך הם יוצאים לעבודה, זה כבר קרה. היה פעם שר אוצר, כן. היה פעם שר אוצר שעשה את זה. ברגע שאתה תפסיק לסבסד את הילד השמיני והתשיעי והעשירי בעודף אה, אה, סבסוד, אתה תראה פתאום גם את החשבונות האלה נעשים אחרים. וברגע שאני... אתה יודע ממה אני מודאג? אנחנו בעצם מול קהל. לקהל שלנו קוראים מעיין, היא הטכנאית, והיא כל הזמן מהנהנת כשאתה מדבר. זה סימן שאני לא עושה את עבודתי. תשמע, אבל גם להגיד דרך כסף זה יש בזה, זה אתה יודע, ניחוח קל של גזענות. מה שהם רוצים זה כסף, נפגע בהם בכיס. תקשיב, אני אומר לך את זה בתור... מי שבילה בוועדת הכספים שעות ארוכות כחבר ועדה וכיושב ראש ועדה. תקציב מדינה הוא לא מספרים, הוא מדיניות. ממשלה מיישמת את המדיניות שלה דרך התקציב. אם היא משקיעה הרבה בחינוך, אז אתה תראה פתאום את הנושא הזה תופס תאוצה ופורח. אם היא משקיעה שם מעט, אתה תראה את הנושא הזה הולך ודועך. אותו דבר, הממשלה צריכה להחליט במה היא משקיעה. היום, ממשלת ישראל, אגב, לצערי לא רק בתחום הזה, בהרבה מאוד תחומים, משקיעה בבטלה, במקום להשקיע בהוצאה של אנשים לעבודה. תשמע, אביגדור ליברמן אמר שהוא ידרוש, אם uh, תוקם הממשלה uh, שלכם, הוא ידרוש את תיק האוצר. אתה היית בוועדת הכספים uh, במהלך האירוע הזה, עד שהוקמה הוועדה החדשה. אבל הנתונים הכלכליים של הזמן האחרון הם מאוד אופטימיים. זאת אומרת, נתניהו פה יכול לטפוח לעצמו על השכם. מתברר שהירידה בהכנסות ממיסים יחסית קטנה, שהתחזית צמיחה, אומר, אומרים מומחים שאנחנו נזנק החוצה מהדבר הזה. אגב, זה בעיקר בזכות ההייטק, שזה לא נתניהו הקים, אבל עדיין. מספר המובטלים, שעכשיו חלק גדול מאלה שלא לא עובדים, לא רוצים לעבוד. מדיניות החל"ת, אגב, פשטה את הרגל מזמן. בקיצור, זה לא שיש פה איזה ברוך וחרבון, המשק הישראלי מוכיח פה חוסן, תקן אותי אם אני טועה. הציבור הישראלי מוכיח חוסן לאורך שנים, תמיד ידענו לצאת מהר ממשברים. במקרה הזה, אנחנו עוד לא ראינו בכלל את המשבר, עוד לא הגענו אליו, כי המשבר מתחיל עכשיו. בעל מסעדה שפותח היום את המסעדה שלו, ואין לו עובדים לגייס, והוא צריך לשלם 100% הוצאות על 30% הכנסות, לא יחזיק מעמד יותר מחודש-חודשיים. החזיקו פה אנשים באופוריה עם כסף שזרקו מהליקופטרים כדי לדמות להם, יצרו להם מציאות מדומה שהכל בסדר. אבל ברגע שהתזרים הזה נפסק והוא ייפסק, כי אין מאיפה להמשיך להזרים תקציבים האלה. גם זה האלה. חובות, זה לא ש... אבל... אבל אני מדבר איתך בסוף בפרקטיקה, לבן אדם בקצה, אותם 800 אלף איש, אותם מובטלים שמקבלים עוד מי אבטלה, עוד מי חל"ת, כשזה ייגמר ואין להם מקום עבודה, מה אז? והדבר וה הזה הוא לפתחנו, הוא קורה עוד מעט. אי אפשר יהיה להמשיך עם החגיגות האלה והתקציב הפזרני הזה. אז נכון שיש איזושהי אופוריה וכולם נורא שמחים לצאת לשתות בירה עכשיו בערב, אחרי תקופה ארוכה שלא יכולנו לעשות את זה, אבל כולם גם יודעים שיגיע יום הדין. אז מה בעצם, מה היית, ליברמן כשר אוצר, או אתה בוועדת הכספים, הייתם עושים שנתניהו לא עושה עכשיו? הרי אם לא היו זורקים כסף מהליקופטרים, הייתה קמה פה צעקה, אבל אנשים מתים ומדממים ואתם לא עוזרים. זאת אומרת, בסוף זה כאילו שמיכה קצרה. אז תראה, זריקת הכסף בתחילת המשבר, אני אומר, היא הייתה הדבר שצריך לעשות בחודש-חודשיים הראשונים. אנחנו כבר יותר, אנחנו כבר שנה באירוע. הוא רצה לזרוק כסף גם לפני שבועיים ועצרו אותו. כי אנחנו שנה באירוע. עכשיו אתה צריך להחליט לאן אתה זורק כסף, וצריך להשקיע כסף ולא לזרוק אותו. להשקיע בפרויקטים גדולים, בפרויקטים של תשתית, בפרויקטים של בינוי. תראה, את מערכת החינוך. מערכת החינוך במדינת ישראל, במקום לנצל את השנה הזאת למהפכה הכי גדולה שהיינו יכולים לעשות כאן, של הקטנת כיתות, של בינוי עוד עשרת אלפים או עשרים אלף כיתות לימוד, של uh, כניסה של כוחות חדשים לכוח ההוראה, כלום. אנחנו נכנסים ויוצאים מסגר בדיוק באותה צורה. ההורים רואים את או קמלים בבית, אם הם ב... כמו הבת שלי בכיתה ז', לא ראתה כמעט יום אחד של בית ספר. אותו דבר, הבת שלי בכיתה ז', כי לא ראתה כמעט יום אחד של בית ספר. תגיד... ואני אל... אני... עוד לא מדבר על הגיל הרך? פוליטיקה, ליברמן הודיע שלא יישב עם חרדים, והודיע שלא יישב עם ערבים. בקיצור, no go. אי אפשר לעשות... בדקתי בסקרים את המספרים, חיברתי את ליברמן ללפיד, לסער, לעבודה, למרץ, אפילו... והגעת ל... ל-61. בכל סקר כמעט שתסתכל. איך? רק, אני... אם, רק אם בנט מגיע. <אח> אבל בנט לא <אח> כל כך <אח> מגיע. התנאי הוא קודם כל שנפתלי בנט יחד עם נתניהו לא יגיעו ל-61. ברגע שהאלטרנטיבה הזאת חסומה, אין אלטרנטיבה אחרת. אני לא חושב שיהיה איזשהו פוליטיקאי... שיעיז להגיד, אנחנו ניקח למערכת בחירות חמישית. מישהו עם שמונה או תשעה או עשרה מנדטים יגיד, או שאני ראש ממשלה או מערכת בחירות חמישית. בעיניי זה פשוט יריקה בפנים של הציבור. כן, אבל אם לבנט יהיו המפתחות, זה... יקבל... ו... Uh, אתה יודע שליברמן גם היה עושה את זה. אם הוא יכול להגיע ללשכת ראש ממשלה ככה אנגאז'ה, כאילו בקלות, אני... בחצי מחיר? קודם כל, כל אין בקלות ואין בחצי מחיר, ותמיד כשאתה מגיע בצורה כזאת... זה נגמר בדיוק כמו שזה נגמר לבני גנץ, ראש הממשלה החליפי, שנכנס לממשלה ושריין את עצמו בחוק יסוד, ואנחנו רואים איך זה נראה, איך זה נגמר ואיך זה מנוהל. יש כללים שקובעים בסוף בדמוקרטיה, וזה הציבור. הציבור צריך להכריע לאן הוא רוצה ללכת. עכשיו, אנחנו סבורים שארבעת המפלגות האלה, אנחנו ויאיר לפיד וגדעון סער ונפתלי בנט ביחד, צריכים להיות בלוק חוסם אל מול הבלוק החרדי. הקיצוני, המשיחי של נתניהו. אבל בנט לא איתכם. אז אה, הציבור, ופה אני פונה גם לציבור, צריך לחזק, למה ממש... אני רוצה שיחזקו אותנו? הרי בסוף תראה, החרדים יגיעו, ש"ס ועדות התורה, אתה לא צריך סקר, הם יגיעו ל-15-16 מנדטים. לא בטוח. יש שם משבר גדול, ודעתי סמוטריץ' שותה מהם קצת, <עוד ואני עוד מאוד גרוע. מקווה שאמסלם ישתה מהם קצת. הלוואי, הלוואי, הלוואי לא שהוא ישתה מהם קצת, בשביל, לא, אבל לא בשביל לעבור את אחוז נכון. החסימה. כי בסוף גם הם נתפסים, הם יותר חרדים מהם. סמוטריץ' בחוק הגיוס היה יותר, הציג עמדות יותר קיצוניות משל יהדות התורה. סדר גודל של חמישה מנדטים, בין אם זה עם סמוטריץ' או בלי סמוטריץ'. אנחנו צריכים להיות לפחות קרובים אליהם כדי שבאיזון הזה, כשבאים להרכיב ממשלה, לא ירוצו. אני בטוח שאם יצטרך אותם לפיד... לממשלה, כדי שהוא יהיה ראש ממשלה, הוא ישים שטריימל וירוץ אחרים ברחובות בני בר. אתה יודע להתחייב שליברמן, כמבוגר האחראי והכי מנוסה בחבורה הזאת, שקודם דיברת עליה, ידע לרבע את המעגל? כן. אני חושב שהיום הפוליטיקאי הכי מנוסה, למעט נתניהו במערכת הפוליטית, זה אביגדור ליברמן. גם אריה דרעי גם שם. למושל אצל דרעי היו כמה הפסקות, בוא נגיד שניסיונו, גם המדיני-ביטחוני, של אביגדור ליברמן הוא באמת בט מעל כל השאר. ויותר מזה, כפוליטיקאי עם עמוד שדרה, שיודע לקבל החלטות וצריכים לקבל פה הכרעות קשות, ונצטרך גם בממשלה שתקום לקבל הכרעות שהן הכרעות קשות, הוא היחיד שיכול לעמוד בלחצים האלה, והוא היחיד גם שבשיח הפוליטי שלו עם כולם, ידע לקחת את כל הרביעייה הזאת, להושיב אותה ולנהל את האירוע הזה. להושיב אותה או להתיישב עליה, והם יפחדו בטח, תגיד. אבל הדווקנות הזו, למשל, בלי המשותפת. קודם כל היה דיבור באחרי סבב ג' עם המשותפת וליברמן לא התנגד לזה. שנית, אתה אתה לא חייב את כל המשותפת, אתה בוחר לך איזה חמישה, שישה, שבעה. ש... מה הקטע הזה שלו, האובססיה הזו? הרי בסוף, אם אני אשאל אותו בחדר סגור או אותך, מה עדיף? המשך שלטון משפחת נתניהו לשיטתכם והשמדת שומרי הסף והדמוקרטיה, או הקמת ממשלה שבהצבעה הראשונה כמה ח"כים ערבים הצביעו אה, אה, בעד. זה כזה אסון? קודם כל, חשוב להדגיש, זה לא עניין של ערבים או לא ערבים, אלא פוליטיקאים. אלא עניין של הרשימה המשותפת, שמייצגת פעם אחר פעם את האינטרסים של הגרועים שבאויבים שלנו. תזכור שבהסדר המדיני שהובא עם בחריין ועם איחוד האמירויות, הם בחרו להצביע הם, נגד. הם יצאו אהבלים, אבל אתה יודע, אתה רואה אז... שקורה שם. גם, 아... גם תראה 아... מנסור עבאס, הוא משתנה. 아, הוא לא משתנה, הוא התנועה האסלאמית אה, יותר קיצונית מאחרים. מנסור עבאס הוא זה שפגש את חאלד משעל בקטר ועומד מאחורי ההסכם הבזוי של נתניהו עם הנהגת חמאס, שהוא משלם להם מדי חודש כסף מזומן אה, אה, קטרי בליווי של אה, קצינים ישראלים שמלווים את השגריר הקטרי עם המזוודות. לכיוון מעבר ארז. אני חושב מתי ישדדו אותו כבר? משפחות פשע לא חסר פה. ועוד בדרום. בוא נגיד ככה, יש משפחות פשע גם בשלטון. תצייצו. פורר למקורביו. הסיפור האמיתי כאן הוא שאפשר. בסוף אנחנו צריכים מדינה ציונית, ליברלית, חזקה, שתוכל לעשות כאן ולהחזיר את המדינה הזאת למסלול. אפשר לעשות את זה. כשאתה מוריד את הרשימה המשותפת, ואת המפלגות החרדיות, שאגב, תמיד משתפות פעולה בכנסת, בכל חקיקה ליברלית, שתיהן, נכון. אל, אלה שני הצדדים שמונעים אותם. אתה יודע, כשאני הבאתי חוק, כשהיינו בקואליציה, הבאתי הצעת חוק שיעדיפו במכרזים בשירות המדינה את מי ששירת שירות צבאי או לאומי, הוא יעמוד ראשון בתור. זה הכל, דבר מאוד מאוד פשוט. מי יתנגד לחוק? מי יפיל את החוק? המיעוטים. הרשימה המשותפת והמפלגות החרדיות. נכון. הם, הם, הם תמיד, מה שאני את, מכיר את השטופ הזה מקרוב. ולכן זה משאיר לך 90, בסדר גודל של 90 חברי כנסת, שאיתם אפשר להקים קואליציה. גם הליכוד ללא נתניהו הוא בהחלט שותף. אתה מאמין שביום שאחרי, אם לנתניהו 61, <coughs> יכולים סוף סוף בליכוד להגיד לו, אדוני, תודה? נתניהו יודע יותר טוב ממך וממני, שביום שהוא יצא מלשכת ראש הממשלה, הסכינים בליכוד ישלפו. אין, אין פה שאלה בכלל, הוא יודע את זה יותר טוב מטעם. לא, הבטיחו אותו את כמה. זה גם ליברמן. הוא לא יצא זה. מלשכת ראש הממשלה. ביום שהוא יצא מלשכת ראש הממשלה, הסכינים בליכוד ישלפו. זה ברור לחלוטין. ואתה יודע מה? זה גם לא משנה. אני חושב שדווקא נתניהו, למען עצמו, תגיד. צריך לרדת מהבמה באופן מכובד. שחרר. המון כותרות היו סביב ועדת החריגים שבינתיים בוטלה. ההתקמבנות לכאורה של החרדים פנימה, בעוד אחינו החילונים או הלא מקושרים נאנקים. בארצות הגולה הדבויה. קודם כל, אתה חושב שזה... המציאות שתוארה, יהיה בפרסומים של אורי משגב, בכתבה של לוקאט שהיא אמיתית, זה היה המצב האמיתי? זה המצב האמיתי. ראינו את זה. המספרים מאוד מאוד ברורים. וזה בדיוק המקום שבו נכנסת שחיתות כשיש בירוקרטיה. כשפתאום יש איזושהי קבוצה מועדפת שהיא זאת שאחראית לקבוע מי נכנס למדינת ישראל או יוצא ממדינת ישראל, זה קיים במדינות הטוטליטריות הגרועות ביותר. אין דבר כזה. עכשיו, אנחנו נמצאים ערב בחירות. עשרות אלפי ישראלים, אם לא למעלה מ-100 אלף, נמצאים מחוץ לגבולות המדינה. אגב, הם אזרחי ישראל. הם יש אזרחי יש ישראל. אגב, יש קריאה לאפשר להם להצביע. כמו 103 או 108 מדינות בעולם, מאפשרות לאזרחים שלא נמצאים בארץ. אגב, צריך לעשות הבדלה. יגאל רביד, בתוכנית פה הבוקר עם ינון, הסביר לנו שזו לא בעיה גדולה. אלה שמשלמים ביטוח לאומי, קופת חולים ומיסים בישראל, לא אלה שמחכים שהנכדים יגמרו את הקולג' כדי לחזור. מה הבעיה לתת להם להצביע? <אח> אין שום בעיה, זה מצריך שינוי חקיקה. בואו בוא נהיה גם ריאליים, זה לא יקרה לפני הבחירות האלה. מה שצריך לעשות זה לאפשר לאנשים שגרים פה לחזור הביתה. תבין מה יצרו פה, יצרו מצב שבו הורים לילדים לא יכולים לפגוש את הילדים שלהם. בני זוג הפרידו, זה סיפורים של חומת ברלין, זה, זה, זה פשוט לא יאומן מה, מה שיצרו כאן. ויש איזושהי תחושה שהחזירו את מי שרוצים שיצביע, הוא קיבל את כל האישורים, ומי שלא רוצים שיצביע, משאירים בחו"ל. תגיד, אתה יכול לדמיין את היום שאחרי, כשנתניהו עם 61? מעדיף שלא. אני חושב שהבחירות אה, האלה הן גורליות לעתידה של מדינת ישראל. אתה באמת חושב שיש ב נניח סכנה לדמוקרטיה? אני, יש סכנה לדמוקרטיה, נקודה. אני עוד פעם לא לומד ו מסיפורים. בואו נסתכל מה עשה נתניהו אחרי מערכת הבחירות האחרונה. יולי אדלשטיין, כיושב כי ראש כנסת, בהוראת ראש הממשלה, לא כינס את הכנסת כדי שלא יבחרו יושב ראש כנסת אחר. אנחנו עתרנו לבג"ץ, בג"ץ חייב אתו לכנס את הכנסת, בזמן הזה הצליחו לשבור את בני גנץ, אבל המהות הייתה שראש ממשלת ישראל מונע מבית המחוקקים להתכנס רק כדי שלא יצביע את ההצבעה שלא נוכל. תשמע, לבג"צ הם כבר מזמן לא סופרים. הרי בג"צ אישר לו לכהן ברוב של 11-0 בתנאי, וזה נאמר במהלך הדיון, שהוא יחתום על ניגוד עניינים, והוא לא חותם. הוא בכלל כופר בכשירותו של היועץ לנסח הסדר ניגוד עניינים. הוא טוען שהוא יודע את ניגוד העניינים והוא כבר יימנע מהם בכוחות עצמו, שזה אירועים שרק לפני שנים ספורות הייתה מאשפזת זה שאחראי עליהם. אבל להם... אלה אירועים שהם ברורים לחלוטין, שמי שיושב בש איבד את הצפון, ובטוח שהמדינה זו אני. ופה... ויש אה, 30 מנדטים שהולכים אחריו בעיניים עצומות. בסדר, אם יהיו יותר, אגב, הוא יהיה ראש הממשלה. יכול להיות שהציבור הישראלי יחליט לבחור לחיות בכזו מדינה. אנחנו נלחמים על מדינה אחרת. אני נלחם על מדינה בהתאם לחזון של ז'בוטינסקי, של הרצל, של בן גוריון, שבבסיס הוא אותו חזון. הוא מדבר על מדינה יהודית, דמוקרטית, ליברלית, חופשית, שבה הדת היא אופציה ולא חובה. ואני אומר לך את זה דווקא כאיש מסורתי, אני מרגיש שאנחנו בכיוונים מאוד מאוד מסוכנים. אגב, לא נוכל להחזיק את המפעל הציוני הזה בארץ ישראל אם נמשיך בתהליך שבו פחות ופחות אנשים משלמים מיסים, פחות ופחות אנשים עובדים, פחות ופחות אנשים משרתים בצה"ל. בסוף לא יהיה מי שיעשה את זה. טוב, אני רוצה לשמיע לך קטע, כי אמרנו בהתחלה, ועוד לא נגענו בזה, אתה יושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה ושוויון מגדרי, ש... מרימים גבה, מה פתאום גבר אגב, אתה לא הראשון, נדמה לי שגדעון סער עשה תפקיד לזה, ודווקא כשיש שם גבר זה מחזק את האירוע לדעתי, זה כמו שרק היהודים יכולים להגיד אנטישמיות, ואתה מבין למה אני מתכוון, בוא נשמע רגע קטע מראיון של נתניהו בערוץ 13. אני חייב לשאול אותך עוד שאלה אחת ערכית. מה אתה אומר על תנועת המיטו שפרצה בשנים האחרונות? תנועת המיטו? כן, שמדברת על הטרדה גברים מטרידים. מה אני יכול להגיד? דבר טבעי קורה. דבר טבעי קורה. תגיד, <laughs> אתה חושב שהוא לא הבין למה אודי סגל מתכוון, או שהוא אה, באמת לא... אין לו מושג על מה מדובר? אני חושב שהוא פשוט מנותק. זה אותו ראש ממשלה שבאירוע לציון המאבק באלימות כנגד נשים, השווה את הנשים ואת הצורך לדאוג להם לדאגה לבעלי חיים. אוי, שכחתי זה פשוט... מזה. איך שכחתי מזה? היינו יכולים להשמיע בנ, את זה. קצת, אתה, אתה קצת מזייף. לא ב... אנחנו לא חדים, אנחנו לא חדים פה. בתקופה האחרונה. אבל שמע, זה פשוט מצביע על ניתוק, וזה מה שאמרתי, יותר מדי שנים על הכיסא הזה של ראש הממשלה, מספיק. בתחום הזה, אני חושב, אנחנו הידרדרנו גם כן למחוזות שלא היינו בהם. אגב, חלק מהאחריות של הממשלה בתקופת קורונה, כשמחליטים על סגר, הוא להגיד איך מתמודדים עם הבעיות שהסגר הזה יוצר. ואף אחד לא שם את הדגש על העלייה במאות אחוזים בפניות על תקיפות בתוך המשפחה, על אלימות מינית בתוך המשפחה. וגם את המחיר הזה אנחנו משלמים היום. אבל בסוף, אין דרך אמיתית להתמודד עם בעל או בן זוג שמחליט, או לא מחליט, או בהתקף זעם. הרי זה לא... יש. צווי הרחקה זה הרי פיקציה, אז... לא יכול להיות שוטר בכל משפחה. 야, לא צריך שוטר בכל משפחה. אז מה? צריך קודם כל לתקצב את התוכניות שנוגעות בדבר הזה, גם במתן האפשרות לנשים לעזוב אה, אה, בתים כאלה, וגם בטיפול לגברים, אגב. אתה אה, בהסדרי אה, טיעון יכול לדרוש שכשאתה עושה הסדר טיעון עם אה, מישהו שנכנס על אלימות במשפחה, יכריחו אותו במסגרת ההסדר להיכנס לטיפול. כשאתה מוציא צו הרחקה, אתה גם יכול לחייב את הגבר אה, ללכת לבדיקה וללכת לטיפול. לא כולם מתאימים לזה. אבל יש דברים שהממשלה החליטה לעשות. היא החליטה ב-2017 על תוכנית למניעת אלימות במשפחה, היא רק לא תקצבה אותה. אתה זוכר שאמרתי בתחילת התוכנית שתקציב זה מדיניות? אתה לא יכול להגיד אני נחם באלימות במשפחה, אבל את התקציב לא להעביר. זה דבר אחד. דבר שני, אה, השר הקודם לביטחון פנים, גלעד ארדן, אמר במרץ 2020 שהוא יקים יחידה לפיקוח על אסירים משוחררים מתחום אלימות במשפחה. כי הבינו שאסיר משוחרר מהתחום הזה בדרך כלל חוזר ומבצע את הפשע. חלק מהרציחות בוצעו ככה. בס, בספטמבר, כשהייתה אמורה לקום היחידה הזאת, אומר השר אוחנה, לא, לא תקום יחידה כזו, זה פשוט לא מעניין אותם. אז לא מעניין אותו מה זה מי טו, ולא מעניין אותו מה זה אלימות במשפחה, שהוא חושב שזה עניין של צער בעלי חיים. וככה אה, זה נראה. תגיד, אה, אתה זוכר הצעת חוק שלכם, נדמה לי מ-2019, אלי אבידר, אתה ועוד כמה מישראל ביתנו? על מדיניות חיסונים לאומית ותמריץ להתחסנות? בוודאי. ממש. יש גם, יש גם בכנסת אפשר העשרים. אפשר יהיה במקרים מסוימים למנוע מתלמיד, מורה או אדם אחר שלא יתחסן להשתתף בפעילות מוסד חינוכי, עד כדי כך. יש, אני אגיד לך יותר מזה, גם בכנסת העשרים. אני חושב שהסיפור שה הזה של החיסונים, שנופח מעבר לכל פרופורציה, אה, הוא חשוב. הוא נוגע בבריאות הציבור, אני אה, התחסנתי, אביגדור ליברמן התחסן. אז איך אתה מסביר מה שקרה שיותר... לאלי אבידר, וגם קצת ליוליה מלינובסקי, שהם נתפסים בציבור, אולי לא כמתנגדי חיסונים, אבל כסרבני חיסונים? כי זה שזה... טוב לקמפיין של נתניהו. כשעושים נגדם קמפיין במכונת אתה, התעמולה... אתה, אתה אפילו יותר ממני להאשים לא, את מיליון בן לא, כי בכל. אני רואה את מכונת התעמולה, הרי מה ביקשה אה, אה, יוליה? ביקשה דבר מאוד פשוט, אמרה... בואו ותעשו דיון פתוח ושקוף על הנושא הזה. אגב, זה גם מה שהיה מעורר יותר ביטחון של הציבור בחיסונים עצמם. אתה, כדי לייצר אמון ציבור בממשלה, אתה צריך להראות שאתה שקוף. כשהממשלה מקבלת החלטות במחשכים, כשהיא סוגרת פרוטוקולים ל-30 שנה, זה לא מעורר אמון ציבורי. אתה, כדי לעורר אמון ציבורי, צריך לשקף את הנתונים. אגב, להתמודד גם עם הנתונים הפחות טובים. תציג את... כשהציבור יבין שמציגים לו את כל התמונה, הוא יאמין בזה. ואני אה, חושב שפה חטאה הממשלה, לא רק בתחום הזה, בהרבה מאוד תחומים, שהיא מסתירה נתונים מהציבור ומנסה לייצר מצב כאילו היא כופה כל מיני דברים. אתה ש... יודע אה, עד אה, הסוף אה... מה קרה אה, עם פייזר? זאת אומרת, יש הרבה מאוד ספקולציות. אני עוד פעם, תומך. אבל היום כבר ידוע שאנחנו בעצם המעבדת ניסויים, לא בקטע של ניסוי על בעלי חיים ובני אדם, אלא בקטע של למדוד מה האפקט של מדינה שהיא סגורה והיא מדויקת והיא דיגיטלית ויש לה קופות חולים, ושם, לשם, לוואקום הזה נכנס נתניהו ומשך פה את כל החציונות. <חש> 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 וזאת <חש> בדיוק הדוגמה, למה לא לחשוף את זה? למה שהציבור לא ידע את הדברים? למה להסתיר את זה? כשאתה מסתיר את זה, זה מעורר חשד. אין יותר טוב מאור השמש כדי לחטא את כל הבעיות והחששות. בתחום הזה, תפתח לציבור, תגיד לו, זה המצב, ואז הציבור יבחר ככל שהוא רוצה, כן או לא. בעיניי זה היה רק מעלה את אחוז המתחסנים ולא מוריד אותו. כשאתה מסתיר ופתאום מגלים איזשהו מסמך נסתר, או משחירים כל מיני שורות בהסכמים, כל השורות המושחרות האלה, הן מה שמייצרות גם ונותנות את הבמה לתיאוריות הקונספירציה. תגיד, היית תומך בעסקה עם נתניהו? תתפטר, אתה, תצא מהחיים הפוליטיים שלו על מנת לחזור, ועסקת טיעון עם עונש סמלי בלי, בלי כלא? היית רוצה לראות אותו נכנס לכלא? ממש לא הייתי רוצה לראות את ראש ממשלת ישראל נכנס לבית הסוהר. זה לא האג'נדה שלנו. אתה היית בליכוד פעם. נכון, הייתי בליכוד פעם ועזבתי את הליכוד לפני 11 שנה בגלל נתניהו ועברתי לישראל ביתנו. ושאלו אותי, מה קרה? אמרתי, נשארתי במחנה הלאומי, רק עליתי קומה. אבל איך זה לחיות תחת דיקטטורה ועוד סובייטית? איך הוא מעניש אתכם אם אתם לא מתנהגים יפה? אני חייב לומר שהמפלגה שלנו הרבה יותר, ואני אומר את זה כמי שהיה חבר מרכז ליכוד, הרבה יותר פלורליסטית ופתוחה מכל המפלגות האחרות. הדיונים אצלנו סוערים, בסוף מתקבלות החלטות, וההבדל הוא שכשמתקבלת החלטה עומדים מאחוריה ולא משנים אותה לפי לחץ. כי אף אחד לא רוצה לא משנה את ההחלטות שלו, בגלל שפתאום הייתה כותרת כזו או אחרת בעיתון. אם התקבלה החלטה ומאמינים שהיא נכונה, רצים איתה, נלחמים עליה ו... וממ... אם וכאשר תוקם ממשלה כפי שאתה מתכנן, איזה תיק היית לוקח אם אתה יכול לבחור? א', אני לא, לא מאמין... לא, בלי א', בלי א'. אני לא מאמין בחלוקת אור הדוב לפני שצדים אותו. תאורטית. אנחנו אמרנו... תאורטית, אני מאוד מאוד אוה... אוהב את מה שאני עשיתי בתחומים הכלכליים. אבל אני שמח שאביגדור ליברמן ביקש לעצמו את תיק האוצר. אני חושב שזה האתגר הכי גדול שישראל תתמודד איתך. עודד פורר, חבר הכנסת, תודה רבה. היה לי תודה. מאוד מעניין. אני מקווה שגם לכם, עד כאן בחירות אישיות עם חבר הכנסת פורר. ערכה מאלי שלנו, בנימינו ואחראית על השידור, אחראי על השידור, איציק אהרון, עורך פרויקט השידורים, יניב מורזובסקי, בצוות וואלה, המפיקה חגית ברק, שלומי גבאי הצלם והמאפרת עדי ויינר. תוכלו לראות את זה שוב, כל שעה עגולה, בוואלה, תוכלו לראות את זה בדיגיטל של מאה ושלוש. למה למעיין אין קרדיט? מעיין פה, לביטין. מחר ייפגשו כאן ינון מגל ויקי אדמקר את חבר הכנסת משה גפני, אפרופו, כן, של שיחתנו כאן. אז תהיו איתנו מחר גם ב-11 וחצי לייב בוואלה דיגיטל מאה ושלוש. אני בן כספית שלום ותודה ולהתראות וביי. האזנה וצפייה חוזרת בכל שעה בדיגיטל של 103FM ובוואלה.